שלום חמוטל. שלום שירה. אז פרק שני, מסכת חגיגה, אין דורשים. אין דורשים. אז במה אנחנו לא דורשים? כן. שזה ישר הזכיר לי שאצלנו בבית יש כלל, לפני שמותר לילדים לראות תוכנית חדשה, הם צריכים לשאול אם זו תוכנית שמתאימה להם, אם זו תוכנית שמותר להם לראות. אז כל פעם שהם רוצים לראות משהו, הם אומרים, אמא זה לגיל שלי, ואז אני צריכה לשבת לראות ולהחליט אם זה מתאים ולאיזה ילד. זאת אומרת, את בעצם מבקרת תרבות גילאית. אני מבקרת תרבות גילאית, זה כבר נורא יפה, כי האחים הגדולים אומרים לי, אמא, זה לא מתאים לו, זה מאוד מפחיד, יש שם, הוא לא ישן בלילה אחר כך. אז הם כבר באמת יודעים לבטח איזשהו חוש של ביקורת, ובאמת, בדפים האלו בגמרא, מה שנורא יפה זה שהם אומרים לנו, רגע, יש קריטריונים, לא הכל פתוח לכולם, אלא יש דברים שאפשר רק בגיל מאוחר יותר בחיים, כשאתה ברמה מסוימת, כאילו יש איזשהן דרישות סף, כדי ללמוד את התורה הזאת. ולמרות שזה תורה, כן, הבאנו תנ"ך, ועוד מעט נקרא את הפסוקים, וזה ממש תורה ונביא, והכל פתוח לכולם, אבל יש רבדים, והרבוד הזה לא מתאים לכולם. אז אנחנו מדברים על שני נושאים מרכזיים. אין דורשים בעריות בשלושה, ולא במעשה בראשית בשניים, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. זאת אומרת, בעצם, יש לנו כאן שלושה נושאים שהם עריות, כל מיני איסורי עריות, איך נברא העולם, ואולי בעיניי הכי מורכב והכי מעניין, זה מעשה מרכבה, דיון על אלוהות. מה זה? ואני מודה שהפרקים האלה ביחזקאל ובישעיה, הם קצת אנחנו זזים באי נוחות, נכון? כאילו מלמדים אותנו כל הזמן שאסור להעניש. כן, אין לו דמות ואין לו גוף והכל. אוקיי, קיבלנו. פתאום אנחנו פוגשים את הפרק המפורסם ביחזקאל עם תיאור ממש תיאורי. אז הגמרא אומרת, תיזהרו עם זה. נכון. וגם אני חושבת שהסיטואציה שהגמרא מתארת פה, זה היא מתארת פה רב שיושב עם תלמידים. ואז היא אומרת לרב הזה בעצם, רגע, כשזה עריות, אתה לא יכול ללמד את זה לשלושה תלמידים. כשזה מעשה מרכבה, אתה לא יכול ללמד את זה בשניים. ומעשה מרכבה ביחיד, אתה לא יכול ללמד את זה. זאת אומרת, יש פה איזשהו קריטריונים של איך הבית מדרש נראה. כן. איך החבורה הזאת נראית. החבורה הזאת, אני מדמיינת אותם, יושבים באמצע הלילה, לומדים מעשה מרכבה, אז גם לרב יש איזשהם קריטריונים של אתה לא יכול לעשות את זה בצורה כזאת. נכון, אנחנו גם נגיע בהמשך השבוע לארבעה נכנסו לפרדס. זאת אומרת שמגדולי כן. רבנינו עסקו בנושא הזה של האלוהות, וחלק לא יצאו בטוב. אז באמת מה שיש לנו בדפים האלו בגמרא זה יש לנו את הסיפורים שהם הסתיימו יפה והסתיימו כן. טוב, ויש איזשהו שיתוף של שמיים בארץ, ואז יש את התמונת ראי של זה, של ארבעה שנכנסו לפרדס, וכמו שאנחנו יודעים, הם לא כולם יצאו, הם לא יצאו כמו שצריך. לא יצאו כמו שנכנסו. לא יצאו כמו שנכנסו, ויש לזה איזשהו מחיר לכניסה הזאת לפרדס. אז בואי נעשה סדר. יאללה. נתחיל מהתורה. מה יש ביחזקאל? אז יש לנו ישעיה ויש לנו יחזקאל. בישעיה גם בפרק ג' יש לנו את השש כנפיים, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסה פניו, בשתיים יחסה רגליו, בשתיים יופך. זה תיאור המלאכים. כן, ואז יש לנו את מה שאנחנו אומרים בתפילה, אמר זה אל זה, קדוש, קדוש, השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, זה הפסוקים בישעיה. והפסוק ביחזקאל ממש בפרק א' על ההתחלה, ויש את הנבואה של יחזקאל, אני בתוך הגולה, על נהר כבר, נפתחו השמיים והראה מראות אלוהים, ואז יחזקאל מתאר מה הוא רואה, מה זה המראות אלוהים הזה, ואז הוא אומר, והוא פשוט רוח שערה הוא מתאר, אין החשמל מתוך האש, ואני אומרת, וואו, חשמל, על איזה חשמל כן, הוא מדבר? כן, מה זה אומר? גם פה יהיה חשמל. גם אצלנו בגמרא, אז נכון. אני תמיד חשבתי שחשמל זה מילה מאוד מאוד מאוחרת, כנראה שלא, כנראה שהיא לא מילה מאוחרת, נכון. היא כבר מופיעה לנו כאן ביחזקאל, נכון. דמות ארבע חיות ודמות אדם, ובאמת יש כאן איזשהו תיאור, בישעיה היה לנו תיאור חלקי, ביחזקאל יש לנו תיאור מאוד ארוך, מאוד מפורט, מאוד יפה. ממש מרכבה, כן. ואני גם אגיד, ממש לא מובן, כן? לא יודעת מה לעשות עם זה כל כך. נכון, נכון. אז בעצם הגמרא שמה לנו כל מיני סייגים, תכף נדבר על הסיפורים שהצליחו. אומר לנו הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה, בספר המדע, הוא אומר, כל הדברים שדיברנו כאן הם דברים עמוקים, וציוו חכמים ראשונים שאין דורשים בדברים האלה ברבים. אלא לאדם אחד מודיעים דברים אלו ומלמדים אותם, הוא משווה פה בין מעשה מרכבה ומעשה בראשית, והוא אומר בעצם, בזמן שאדם מתבונן בדברים האלו, הוא מכיר כל הברואים ממלאך וגלגל ואדם, ויראה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא בכל היצורים והברואים, והוא אומר שיש כאן איזשהו כן חשיבות, שאם לומדים את זה כמו שצריך, זה ממלא את האדם אמונה. זה כאילו גם מסביר את מה קורה שם במערכות השמיים, מה זה מלאך, מה זה שרף, מה זה... בדיוק. זאת אומרת, זה קצת עושה לי חשק ללמוד, הוא אומר שיש בזה הרבה... חכי, מצד שני הוא אומר אחר כך, לגבי ארבעה שנכנסו לפרדס, אף על פי שגדולי ישראל היו וחכמים גדולים היו, לא כולם היה בהם כוח לידע ולהשיג כל הדברים על בוריים.
זאת אומרת, אז אם ברזים לו... נפלה שלהבת, מה יגידו אזובי הקיר? זאת אומרת, זה לא פשוט. יש פה סכנה של כפירה. כשאתה מדבר על אלוהות, ואתה מדבר על איך נברא העולם, שזה אולי שני הדברים הכי מהותיים שיש, לא לכולם זה יכול לעשות טוב. אז בוא נדבר על הסיפורים היפים אצלנו בדפים, שהסיפור הראשון נמצא בדף י"ג. י"ד עמוד ב', והוא מדבר על רבי אלעזר בן ערך ועל רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי על החמור, מהלך לו בדרך. רבי אלעזר בן ערך הולך אחריו ואומר לו, תלמד אותי. יש פה הזדמנות לחברותה, אנחנו כן, בדרך. כן, אנחנו הולכים כאן בדרך, בוא נלמד ביחד. בוא תלמד אותי, אני רוצה לספר לך במעשה מרכבה, ותגיד לי אם אני מבין את זה נכון, תגיד לי אם אני... כי קודם רבי יוחנן אומר לו, אני לא מלמד אותך. כן. אתה לא מתאים. אז רבי אלעזר בן ערך אומר, תן לי שנייה להראות לך טיפה. אני אוכיח לך שאני כן מתאים, בוא אני אוכיח לך מה כבר הבנתי מתוך מעשה מרכבה. כן. אז רבי יוחנן יורד מן החמור, מתעטף בתלית שלו, מתיישב על הרצפה. אז רבי אלעזר בן ערך אומר לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לו, אי אפשר, כשאתה יושב על חמור, אתה לא יכול לדבר על דברים כאלו, על הדברים הנשגבים. יש דרך לעשות את זה. זה לא יכול להיות מתוך הדרך, זה לא יכול להיות על החמור. הוא מתיישב על הרצפה, רבי אלעזר מתחיל לדרוש בפניו, ואז נהיה מעגל של אש בסביבות שלהם שמקיף אותם, מקיף את העצים שנמצאים שם, והאילנות אומרות שירה. נכון? אחר כך עוד סיפור גם על לימוד של מעשה בראשית, שבעצם מה שנורא נורא יפה פה, שהשמיים מתקשרים עם הארץ. כן. זאת אומרת, זה לא לימוד שנשאר ברמה האנושית, אלא שיש איזשהו תקשורת עם הקדוש ברוך הוא שהם עושים את זה כמו שצריך. יש אישור. כן. והדף נורא נורא אופטימי עד האמצע שלו, של באמת ארבעה נכנסו לפרדס, ואז אנחנו רואים את הסכנה של הלימוד הזה, שלא כולם מצליחים לצאת ממנו כמו שהם נכנסו. ואני חושבת שיש משהו שבדור שלנו אנחנו נורא רוצים שהידע יהיה פתוח לכולם כל הזמן, נכון? נכון. הילדים שלנו בדור כזה שהכל בלחיצת כפתור, ולמה צריך לשנן? כל הידע פתוח, ואני רוצה ללמוד הכל. אין היררכיה בלימוד. כל אחד יכול לעשות גוגל על כל דבר ולדעת הכל. בדיוק. ודווקא אני חושבת שהדפים האלה מאוד ממקדים אותי, שאומרים, שנייה, יש עניין של תהליכיות. לא כל אחד יכול לקפוץ למים וללמוד הכל. יש ידע בסיסי שצריך לפני, יש הכרה. לאט לאט, זאת אומרת, יש, בעיניי זה משהו שגם מנחם וגם קריאת כיוון, יש דברים שאתם לא תגיעו אליהם בשנה הראשונה, בשנה השנייה, בסדר. או בכלל לא, זאת אומרת, לאט לאט, אבל אני חייבת לומר שאני לא חושבת שיגיע היום שבו אני אלמד מעשה מרכבה, זאת אומרת, אני חושבת שמלכתחילה, גם הגמרא פה אומרת לנו, יש דברים שהם לא מיועדים לכולם. כן. יש איזה שהם סודות, לא צריך כל דבר לחקור ולשאול, זה אמר זוהר ארגוב, אבל אני חושבת שזה נכון. לא צריך כל דבר לחקור ולשאול, יש דברים שהם באמת לא מיועדים לי. עכשיו, לי מספיקה ההבנה שזה עולם שהוא קיים, שזה עולם שהוא מאוד מאוד רבוד, שיש סודות גדולים, שהם לא מיועדים לי ואני לא אגיע אליהם. וצריך לדעת פה טיפה כאילו, אני צריכה לדעת כאן את מקומי, וליהנות מאוד ממה שיש לי, וממסכת חגיגה אני נהנית במיוחד, אבל יש דברים שאני משאירה. לאנשים אחרים. אז שבוע מרתק, תצללו לכל הסיפורים, לאש, לתמרות האשן, למי שנכנס ולמי שיצא, ושנמשיך ללמוד. שבוע טוב. שבוע טוב.